סטורי טיים על המטופלת שהפכה מעכברה למלכה שהגיעה לה להיות. את המטופלת הזאת נקרא לה למד, פגשתי בתקופה מאוד מיוחדת בחיים שלי, כשליוויתי את הבת שלי בשיקום אחרי ניתוח מורכב בבית לוינשטיין, במחלקת ילדים ונוער. למד הייתה אחת מהאימהות במחלקה, והאמת שאני לא יודעת מאיפה היה לה אומץ לגשת אליי בכלל, לבקש ממני תמציות, כי היא הייתה עכברה מפוחדת שנצמדת לכיכרות ומפחדת שיראו אותה בכלל. מה שאני ראיתי בבחירה של התמציות היה התעללות רגשית שהיא עוברת מבעלה, אבל היא הייתה כל כך מפוחדת מהצל של עצמה שבכלל לא יכולתי לדבר איתה על זה, רק נתתי לה את התמציות ואמרתי לה שיהיה בסדר. היא לקחה את הבקבוק שהכנתי לה, ואנחנו, מכיוון שהמשכנו שתינו להיות באותו מרחב כל הזמן, מה שלא קורה לי בדרך כלל עם מטופלים, אני ראיתי אותה משתנה מול העיניים שלי, ראיתי איך היציבה שלה משתנה, איך היא מזדקפת, איך היא מקבלת ביטחון, איך היא הפסיקה להיצמד לקירות, איך היא מחייכת יותר. אני ראיתי את כל זה, אבל היא לא ראתה. עד שבערך 3 שבועות אחרי שהיא התחילה לקחת את התמציות, שכבר כמעט נגמר לה הבקבוק, היא ניגשה אליי באיזשהו יום ראשון, כשחזרנו מהבית בסוף שבוע, והיא אמרה לי, אתמול בעלי עשה עוד פעם ככה וככה וככה, ואת יודעת, היא אמרה לי, לא נתתי לו לדרוך עליי. ואז רק ירד לה הסימון על כמה היא השתנתה וכמה הדברים יכולים להשתנות רק מעצם השינוי שלה. הכנתי לה עוד בקבוק, ובערך באמצע שלו אנחנו השתחררנו מהאשפוז, הבת שלי השתחררה מהאשפוז, ואני ולמד נשארנו בקשר ככה בוואטסאפ, והיא התקינה אותי שדברים משתפרים לאט לאט. אחרי חצי שנה בערך היא התקשרה אליי והיא אמרה שהיא רוצה לקבוע עוד פגישה, שהיא רוצה בקבוקים לה ולילדים. קבענו לקפה ובקבוקים, קפה בפרחי באך, ובפגישה הזאת היא סיפרה לי שהחיים שלה השתנו לגמרי. בעלה, זה שהיה משפיל אותה ומתעלם ממנה ומתעלל בה, פתאום הוא מכבד אותה, הוא מעריך אותה, הוא אוהב אותה, הוא מחזר אחריה, הוא קונה לה פרחים, הוא לוקח אותה לחול, הוא מקשיב לה, הוא שואל את דעתה וכן הלאה וכן הלאה. והיא אמרה לי שבעצם בעקבות הטיפול ובעקבות לקיחת התמציות והשינוי שהיא עברה והוא השתנה, היא קיבלה את הזוגיות שהיא תמיד רצתה. וזהו, הסוף.